בעיה. וכבוד גדול בשבילי להציג את דוקטור יוסי לומניצקי, שהוא אמנם אנחנו חולקים את אותו המקצוע, אבל יש לו עוד הרבה תחומי עניין ממש נחמדים, הרבה יותר נחמדים מאשר החפירות שלי בתרופות, שאנחנו עושים פה גם ככה כל שבוע. אז לכבוד חנוכה, יוסי, תודה רבה שהגעת, תציג את עצמך קצת. אה, קודם כל, תודה רבה. ותלמד אותנו מה דברים חדשים על חנוכיות. זה הרבה יותר נחמד מאשר תרופות. אי אפשר לדעת, מי שצריך תרופות, חשוב לו תרופות. אז באמת, לגמרי. תודה רבה לכם, לאילנה, שאנחנו שירתנו ביחד, לא יודע כמה עשרות שנים בצבא, עשינו הרבה דברים מעניינים, ומאז שעזבתי, אז אני הייתי במכבי, הרוקח הראשי של מכבי 24 שנים, ועכשיו אני שנה ורבע, פנסיונר משועמם. רציתי לספר לכם קצת על מוטיבים שקשורים למנורות החנוכה. מי שאמרה מקודם בהתחלה, לומניצקי זה אור, זה באמת נכון, אבל הסיפור הוא הרבה יותר מעניין. שם המשפחה שלנו במקור הוא ליכטנברג, מה שזה אומר בגרמנית, הר האור. ויהודים אחרי מלחמת העולם השנייה בצ'כוסלובקיה, שרצו ללכת וללמוד באוניברסיטה, ואבא שלי קראו לו יוליוס ליכטנברג, שזה השם הכי טוב שיכול להיות לגרמני. הוא הלך לאוניברסיטה, נרשם, ואמרו לו, אנחנו לא מקבלים גרמנים לאוניברסיטה. אז הוא אמר, מה לעשות, זה השם שלי, אמרו לו, תשנה אותו. אז הוא אמר, מה ההר הגבוה בסלובקיה? לומניצקי, יש הרי פסגת הרי לומניצקי. אז הוא הפך את זה מליכטנברג ללומניצקי. זאת אומרת, לומניצקי זה השם הפולני הכי ארוך בישראל, שהוא מעוברת, זה העברות. בואו נתחיל עם המצגת. רגע, תעשה share מההתחלה. אני? כן. כן, אני הורדתי לך את המצגת כדי שנוכל לריב אחד עם השני, עכשיו כבר הפסקנו לריב, אז אפשר זה לעלות. בסדר? רואים או שלא רואים עדיין? לא, תעשה share, תעשה share. נעשה share, בואו נראה אם אני יודע לעשות share, הנה share. הצוות הטכני הגיע מה לעזור. ללחוץ? למטה. הנה, אשתי אומרת לי ללחוץ, אז אני לוחץ. לא, אבל לא, תעשה share. עכשיו רואים? לא, עשיתי עדיין לא עשית share. share. לא עשית share. אתם צוחקים. על הכפתור הירוק, ואז תבחר את מה ש... הנה share. עשיתי share, אוקיי. ועכשיו עוד פעם share, ועוד פעם share. עכשיו יותר טוב? עכשיו זה מעולה. מצוין. יופי, תודה. אז כולנו יודעים שחנוכה זה חג שנחוג לזכר ניצחון המכבים על היוונים, משהו לפני 2000 ומשהו שנה, ומנס החנוכה שהיה ועד בערך שנת 1100, לא מוצאים שום חנוכיות, זאת אומרת אין שום שרידים ועדויות לחנוכיות או מנורות חנוכה, כי כל מה שהיה נהרס. לא היה בהתחלה חנוכיות, היו עושים מחרסים כאלה, והיו מעמידים את החרסים עם שמן אחד ליד השני, וזה היה למעשה חנוכיה. דבר חשוב לציין רק שלא אומרים חנוכיה, אומרים מנורת החנוכה. זה השם הנכון לפי האקדמיה. ובכן, במאה העשירית 11, בכתב לנינגרד, מופיע בפעם הראשונה איזושהי דמות שהיא כנראה הייתה חנוכיה ממתכת, ומאז, מהמאה ה-13, כבר רואים חנוכיות בצורה שהולכת ונהיות דומה למה שקורה אצלנו. חנוכיה עשו אותה בדרך כלל מנחושת, כיוון שזה היה קיצור של נר חנוכה, שמש תדליק. ככה יהודי אשכנז קראו לזה. ובכן, ממה עשו חנוכיות? מחרס, מחומרים מתכלים, היו מדינות שבמחסור היו עושים מתפוחי אדמה, חנוכיות היו שמים בהם שמן, אבן, ברונזה, פליז, פיוטר, כסף, זהב, וכמובן היום חומרים מודרניים, בעיקר זכוכית ואלומיניום. כמובן שבמהלך הדורות היהודים יכלו להרשות לעצמם לייצר פריטים לפי כמה כסף היה להם וכמה יכולת הייתה להם. כאן למשל רואים חנוכיה ישנה, למה קראתי לזה חוטים? כי החנוכיות האלה היו מתימן, זה חנוכיות מאבן, חרוט באבן חורים, ושמים בהם שמן עם פתילה, וזה מין מנורת חנוכה.
עכשיו, רק שנייה, זה מסתיר לי למעלה. מה אני עושה שלא יסתיר לי? עכשיו, מנורות החנוכה שאני מסתכל עליהן בעת החדשה, זה מתחיל מתקופת הרנסנס, אחרי ימי הביניים תקופת הרנסנס, יש את התקופה של ארץ ישראל לפני שמדינת ישראל נולדה, מה שנקרא פלסטינה, ולאחר מכן מתחילתה של תקומת מדינת ישראל, זה התקופה האחרונה. מה שהיה כתוב על חנוכיות שכתוב עליהן זה Made in Israel, בתקופת פלסטינה היה כתוב Made in Palestine, או בעברית עשוי בארץ ישראל או עשוי בפלסטינה, זה מין עברית כזאת חגיגית. אני אתחיל דווקא מהסוף, החנוכיה הזאת זו חנוכיה שהבאתי אותה מארצות הברית לפני 3 שבועות, זו חנוכיה ענקית, בגודל של 0.5 מטר על 0.5 מטר, ואני קראתי לחנוכיית הציונות, כיוון שהיא חנוכיה מדהימה שיש בה מלא מוטיבים שקשורים לציונות. קודם כל, אם אתם רואים בצד שמאל למעלה, יש סמל מגן דוד עם יד בפנים, עם סימן של להחזיק אצבעות או סימן אחר, זה איגוד אמריקאי של יהודים, לא הצלחתי עדיין למצוא מה זה, וגם המומחים שלי לא מצאו בינתיים, אבל בטוח שזה משהו יהודי. למטה רואים באמצע את הרצל, עם החזון שלו למדינת ישראל, מצד ימין רואים את מגילת העצמאות, יש פה את כל מגילת העצמאות כתובה על גבי החנוכיה. אתם יכולים לראות פה מקדימה יש דגל ישראל, פה כתוב אור חדש על ישראל, למרות שהיה צריך להיות אור חדש על ציון תאיר, אבל הם הפכו את זה לאור חדש על ישראל, ואתם רואים פה את 7 המינים שנתברכה בהם ארץ ישראל. כיוון שזה בא מארצות הברית, אז בצד השני נמצאת הנריאטה סולד, מצטער אם לא רואים אותה כל כך טוב, הנריאטה סולד יצרה את ארגון הדסה, עשתה הרבה פעילות למען העלאת ילדים לישראל, בקיצור פעולה ציונית אמריקאית נפלאה. ובכן, מנורות החנוכה. מנורות החנוכה יש עליהם הרבה מאוד מוטיבים, וחלקם הם למעשה יצירות אמנות, אי אפשר להגיד שזה חנוכיה, אלא זה יצירת אמנות שמשמשת להדלקת נרות חנוכה. כאן אפשר לראות את הקרבות בבית המקדש של היהודים נגד הרומאים, רואים פה את המקדש עולה בלהבות, כל הדבר הזה הוא בצורה של העיר העתיקה, זה חנוכיה ענקית, מרובעת, זאת אומרת עם נפח גדול, ואתם יכולים לראות פה יש דופן שמייצגת את העיר העתיקה של ירושלים עם הלבנים שלה. חנוכיות נוספות שבהם יש מוטיבים שקשורים באמת למלחמת החשמונאים ולחנוכת המקדש, אז רואים פה חנוכיה של בצלאל עם כהן גדול שמצא את כד השמן, פה אנחנו רואים את הכהנים והלוויים מדליקים את החנוכיה בבית המקדש, אלה חנוכיות ישראליות שנוצרו מקום המדינה מ-48 והלאה. פה רואים מוטיב מעניין שעשו בחנוכיות הראשונות בשנות ה-50, שמשלבות בצד אחד את החלוץ הישראלי החדש, מצד שני את המכבים הוותיקים והטובים ממלחמת היוונים, והם שניהם ביחד מחזיקים את החנוכיה, זאת אומרת יש פה איחוד של הדורות. אותו דבר בצד הזה, רואים לוחם של הפלמ"ח, ואיזשהו לוחם מכבי בתקופת המכבים. כאן ניתן לראות את הכלי נשק והסצנות המלחמתיות, החנוכיה הזאת מיוחדת בזה שהסצנה המלחמתית של המלחמה היא מודפסת על החנוכיה, זה לא חנוכיה שיש בה חריטות כמו בכל החנוכיות ממתכת, אלא זה מודפס ובגלל זה קצת מטשטש. מוטיבים נוספים שהיו בקום המדינה כשהיינו שמחים וחזקים וגיבורים, לא כמו היום, היו פריטים שהייתי קורא להם מיליטריה, קשורים לצבא, יש פה מטוס של חיל האוויר, יש פה חיילים שאוחזים בדגל ישראל, יש פה חנוכיה שצה"ל, צה"ל בשנים הראשונות נתן ליחידות את כל צורכי הדת, אז יש גם חנוכיות, קערות פסח, זה יוצר עבור צה"ל. פה אנחנו רואים את חנוכיה של האצ"ל, ופה חנוכיה של המשטרה. מוטיבים נוספים לאומיים כלליים, למשל יש חנוכיה בצורה של הכנסת, וחנוכיה של רשות השידור. חנוכיות נוספות מציינות גם כן מוטיבים לאומיים, כמו פה בצד שמאל, ומקומות קדושים כמו קבר רחל, מגדל דוד, עוד חנוכיה עם קבר רחל,
כמובן החנוכיה של סרוליק, הישראלי האולטימטיבי שחי בקיבוץ, ומחזיק את המנורה הצבעונית ביד. אחד הדברים המעניינים זה, שבדרך כלל חנוכיות עד קום המדינה לא היו בהם צבעים בכלל, הם היו בצבע הטבעי, מתכת, נחושת, זהב, כסף, ללא צבעים. מאז שקמה מדינת ישראל, יש חנוכיות בשנים הראשונות צבעים עזים מאוד, ממש ילדותיים, צבעים שילדים מציירים בגן או בבית ספר. אני חשבתי שזה בגלל שעברו השנים של השואה והגולה, והכל היה להם שחור, אז שבאו לארץ ישראל, הם החליטו לבטא את עצמם בצבעים מאוד עזים. פה אנחנו רואים חנוכיה מעניינת, פולנית, שמייצגת את שואלי שמשון, רואים את שני השואלים שקשורים בזנב, את הלפיד שהיה צריך לעבור בשדות ולשרוף את השדות. יש כמובן חנוכיות עם מוטיבים של בעלי חיים, דגים, אריות, יש המון חנוכיות עם אריות, עם איילות, חנוכיה מדהימה בצורה של דבורה, זה רקוע עבודת יד. יש חנוכיות שהן של חיות דמיוניות, למשל יש חנוכיות עם יוניקורן, עם חד קרן, וזה חנוכיה עם גריפינים. גריפינים זה חיות מיתולוגיות שהן היו למעשה כמו אריות, אבל עם כנפיים. זאת החנוכיה הכי מדהימה שאני מכיר שמתארת חיות. החנוכיה הזאת נראית כמו כיסא, תחשבו בגובה של 80 סנטימטר, זה שוקל אולי 100 קילו, אולי יותר. זה חנוכיה פולנית מהמאה ה-19, ויש פה את כל החיות שאתם יכולים לדמיין מעצמכם. אתם רואים, יש פה למטה שני פילים. יש פה בצד שני קופים, למעשה גורילות. פה למטה יש לוויות. פה יש ציפורים שלא ברור בדיוק מאיזה סוג הציפורים. כאן יש אריות, כאן יש חיות מיתולוגיות גריפינים, ולא תאמינו כאן למעלה בשמש יש פרצוף של ינשוף. פשוט יצירת פאר מדהימה. יש כמובן אישים מהיהדות, יש את משה רבנו, יש את יהודה המכבי, ואישים קצת יותר מאוחרים, הבבא סאלי. החנוכיה הזאת היא אחת החנוכיות, לא אחת, החנוכיה היחידה שישנה, שיש אליה דמות של אדם אמיתי. כל החנוכיות, כיוון שיש איסור מהתנ"ך, לא תעשה לך כל פסל וכל תמונה, בשמיים ממעלה ועל הארץ מתחת, אז לא שמים דמויות אמיתיות בשביל שזה לא יהיה חשש לפסל. כאן יש דמות, אתם רואים באמצע, הצילום לא כל כך טוב, כי הייתי צריך להגדיל את זה, זה הקיסר יוזף השני, שהיה בבוהמיה, שהיום זה סלובקיה, והוא היה זה שהיטיב עם היהודים ונתן להם זכויות, ולכן בתור הערכה לקיסר יוזף השני, הם שמו את הדמות האמיתית שלו על גבי חנוכיה. דמויות נוספות שאופייניות לחנוכיות מבוהמיה, זאת חנוכיה מהמאה ה-18, אתם יכולים לראות פה את משה ואהרון. אהרון עם החושן ומשה עם לוחות הברית, זה חנוכיה מאוד אופיינית לבוהמיה, שם עשו הרבה את הדמויות של משה ואהרון. יש סדרה שלמה של חנוכיות, שלמעשה קוראים לה אדריכלות במנורות החנוכה. החנוכיות האלה נוצרו באזורים שונים בעולם, והם לקחו מוטיבים ארכיטקטוניים של בניינים שהיו בסביבה שלהם. כאן אפשר לראות את בית הכנסת זוולודוב בפולין, מקווה שזה לא מסתיר פה, שהוא היה בצורה של בית עם גגות משופעים, וזאת חנוכיה שנעשתה על סמך הדגם של הבית הכנסת. החנוכיה הזאת היא גדולה, לא רואים אותה מהצד, יש לה למעלה גג כזה, כמו השיפוע של הגג של הבית הכנסת. למה זה לא יורד? כן, יורד. זאת היא חנוכיה מרוקאית, ולמעשה דומה למבנה הארכיטקטוני שנמצא בוונציה, בסן פאולו, ארמון סורנטו. זאת היא חנוכיה מתוניס, שהיא נראית כמו המסגד הגדול בקירואן שבתוניסיה, אתם רואים, זה דומה מאוד, הקווים הכלליים, קווי המתאר, דומים. זאת היא חנוכיה מאיטליה, מהמאה ה-16, והיא מורכבת למעשה מאלמנטים מספר אלמנטים ארכיטקטוניים, אתם רואים, יש פה דברים מרומא, מהפנתיאון, יש פה מפירנצה, מכנסיית סנטו ספיריטו, ויש מסיינה, פלאצו פואבלו, למעלה יש את הצ'ופצ'יקים האלה, כמו על החומה של העיר העתיקה,
חנוכיה שמורכבת מאלמנטים מספר מבנים. כאן יש חנוכיה שהיא נראית בדיוק כמו הקיר של ארמון מדיצ'י בפירנצה, היא מהמאה ה-17. זאת חנוכיה הולנדית שנראית בדיוק כמו המבנה של אולם הגילדות באמסטרדם. אתם רואים את הצורה של החנוכיה, דומה ממש למבנה. זאת חנוכיה מגרמניה, חנוכיה גותית, רואים כאן את הכנסייה של לך מריה, כנסיית מריה מהעיר לך, אתם רואים פה למעלה את המגדלים ואת החלונות המעניינים האלה, וזה בדיוק אותו דבר, יש פה את השפיצים האלה, המגדלים, ויש פה את החלונות העגולים, וזאת חנוכיה למעשה מהולנד, מהמאה ה-16, היא אחת החנוכיות שעליה כתוב את כל הברכות של הנרות, חרוט, לא מודפס, אלא חרוט בברזל. זאת חנוכיה שנראית בגדול כמו בית הכנסת בליבורנו, פנימה בית הכנסת, אתם רואים יש פה קשתות, והחנוכיה הזאת יש לה 3 קשתות, הבזיחים עשיתי אותם בעצמי, כי הבזיחים בדרך כלל לא נשארים, הם הולכים לאיבוד במהלך ההיסטוריה, 300 שנה זה בכל זאת הרבה זמן, עשיתי אותם גם מזכוכית וגם ממתכת, כיוון שלא הייתי בטוח מה הם היו המקוריים. זאת חנוכיה מווינה, היא נראית כמו אפריון גותי, אתם רואים פה את המבנה, ואתם רואים את החנוכיה, זה פשוט העתק של המבנה, של חזית המבנה. אז אלה היו חנוכיות שאופיינו על כך שהם בצורה של מבנים שהיו בסביבה של אותם אנשים שחיו במקום ועשו מהם פריטים. לאחר מכן, החל מהמאה ה-13, 14 ועד אחרי כן קפץ למאה ה-16-17, היו חנוכיות עם מוטיבים גיאומטריים, אין פה שום היגיון, אין פה שום דבר מיוחד, לקחו צורות גיאומטריות ויצקו מהם חנוכיות. לאחר מכן, חנוכיות כלליות, זאת אומרת, אין עליהם מוטיבים יהודיים. לאחר מכן אנחנו רואים כבר חנוכיות איטלקיות, אני אגב אוסף בעיקר חנוכיות איטלקיות, כי הן הכי מעניינות, הן למעשה ממש יצירות אומנות, אתם יכולים לראות פה, יש פה חנוכיה עם המון אלמנטים מהמיתולוגיה, גם היוונית, גם הרומית, יש פה את המלאכים, יש פה באופן לא מפתיע את בודהה, זאת אומרת במאה ה-16-17 כבר התחילו לסחור באירופה עם המזרח הרחוק, ונודע להם דמותו של בודהה, ועל החנוכיה הזאת שמו את דמותו של בודהה קוריאה. עכשיו פה למעלה יש את הדמות של דוד המלך, ואת ראשו של גוליית, שהוא קראת את ראשו, וזה חנוכיה מאוד מאוד ייחודית ונדירה. ובכן, במנורות חנוכה, המנורות החנוכה הראשונות מאיטליה, איטליה הייתה המדינה בין הראשונות שבהם נתנו ליהודים זכויות, ונתנו להם אפשרות להיות בעלי מלאכה, גם בתור עובדי מתכת וגם צורפים בזהב ובכסף, לא תמיד נתנו ליהודים לעסוק במקצועות האלה, כולנו יודעים שהיהודים היו בעיקר מלווים בריבית, סוחרים בסמרטוטים ועוד כל מיני מקצועות שאף אחד לא אהב לעשות אותם, והנוצרים חשבו שהכי טוב שהיהודים יעשו אותם, וככה ישנאו אותם יותר, בעיקר את המלווים בריבית. אחת הסיבות זה גם שלנוצרים אסור לקחת ריבית מנוצרים, לכן ליהודים מותר, אז היהודים היו הבנקאים, והם אלה שנתנו את ההלוואות. ובכן, בשנים הראשונות של היהודים עוד לא היה ממש זכויות באיטליה, הם לקחו חפצים כלליים, חפצי אומנות שהאוכלוסייה הנוצרית השתמשה בהם, והיו מדביקים להם בזיחים לחנוכה. אני תכף אראה לכם דוגמאות, וזה מכיוון שאם פתאום בא לך איזה שכן נוצרי, נכנס הביתה ורואה פתאום חפצי קודש על הקיר, לא לעניין. אז הם עשו חפצים מחפצים איטלקים בתקופת הרנסנס, והדביקו להם את הבזיחים של הנרות, וככה זה לא היה נראה חשוד בכלל. מוטיבים נוספים שישנם על מנורות החנוכה זה עמודי יכין ובועז שהיו בבית המקדש, סמלי משפחות ועוד. אני תכף אראה לכם דוגמאות. ובכן, ככה נראית חנוכיה מתקופת הרנסנס, רואים פה מוטיבים של סוסים,
סוסים מיתולוגיים, זה סוסים שהם גם יכולים לשחות בים. כאן יש את המרמדות, נערות הים, שיש להם זנב שיכולות לשוט בים, ופה יש את המלאכים הקטנים. בטוח שהדבר הזה לא נעשה במיוחד בתור חנוכיה ליהודים, אלא לקחו אלמנט שכנראה היה שייך או למראה או לאיזה חפץ נוי אחר, הדביקו לו למטה את הבזיחים ממתכת, פה שמו את השמש, וזה נהיה חנוכיה. דרך אגב, רוב החנוכיות העתיקות הן חנוכיות שמן, לא השתמשו בשעווה. זאת חנוכיה מאוד מעניינת מהמאה ה-19, חנוכיה איטלקית, והיא מתארת את יהודית. יהודית לכאורה לא שייכת ממש לחג החנוכה, כי היא לא השתתפה בנס, אבל יש אומרים שהיא הייתה נצר לשמעון החשמונאי, זאת אומרת, או בת שלו או נכדה שלו, והאגדה מספרת עליה שהיא קרתה את ראשו של הלופרנס. הלופרנס היה שר צבא אשור, שהוא היה בדרכו לארץ ישראל, לכבוש את ארץ ישראל, היא יצאה לקראתו והשקטה אותו יין, כמו שהיה יעל וסיסרא, זה סיפור דומה מאוד, ממש מקביל, השקטה אותו יין, הוא נרדם, קרתה לו את הראש, וככה היא מנעה מלחמה, והצבא האשורי, בלי הגנרל שלו, חזרו אחורה הביתה. דבר מאוד מאוד מעניין של החנוכיה הזאת מהמאה ה-19, שיש פה רגל, רק רגל של בן אדם, והרגל הזאת זה למעשה סימל הצלחה. כולנו יודעים שהיום מתחילים להסריט סרטים בהוליווד, אז אומרים break a leg, break a leg זה אומר תצליח. אותו דבר על הסמל, על החנוכיה הזאת שמו סמל של רגל, ופה אתם לא יכולים לראות בקטן, כתוב יהודית בעברית. זאת חנוכיה איטלקית נוספת, אפשר שוב לראות, יש פה ירח בצד אחד וירח מצד שני עם פרצוף, זאת אומרת זה ירחים שהם אנושיים, יש פה דמויות המלאכים עם כדי שמן שרלוונטיים לחנוכה, יש פה את בודהה, יש פה קרנות שפע שמציינות באמת ברכה והצלחה ושפע, ויש פה סמל שבדרך כלל הוא היה סמל משפחה, של המשפחה היהודית שהחפץ הזה היה שייך לה, אבל לפעמים יש על החפץ הזה סמל של קרדינל או של מחוז שבתקופתו נעשתה החנוכיה. כאן למעלה קשה לכם לראות, אבל אני אדבר על זה אחר כך, זה כובע של קרדינל. בחלק מהתקופות שהיהודים קיבלו זכויות מהאפיפיורים או הקרדינלים שבמחוז שלהם, בתור הערכה, appreciation, הם שמו את הכובע שאופייני לאותו הקרדינל, אני אראה לכם אחר כך איך זה נראה בציור, כי פה לא מספיק רואים את זה, זה מין כובע ששמים על הראש, ופה יש גדילים כאלה קשורים, כמו ציציות, והגדילים האלה אופייניים לכל קרדינל או לכל אפיפיור. זאת חנוכיה ישנה מאוד, מהמאה ה-14-15, המיוחד בזה שיש פה את כל 9 הנרות, אחד ליד השני, זאת אומרת, הם לא 8 נרות ושמש במקום אחר, שזה התחיל מהמאה ה-14 והלאה, אלא בהתחלה כל הנרות היו אחד ליד השני כולל השמש, והשמש פשוט היה גדול יותר מבחינת הגודל הפיזי שלו. כאן רואים 2 אריות, בחורות הים, וראש של אריה. כמובן שקשה מאוד לדמיין היום את הרבנים מסתכלים על חנוכיה כזאת עם נשים חשופות חזה, פעם זה היה מותר ואפילו מצווה. דברים נוספים, אלמנטים בחנוכיות, קודם כל פה אפשר, זאת חנוכיה מהמאה ה-17, חנוכיה רקועה, חלק מהחנוכיות מקודם היו יצוקות. חנוכיה רקועה לוקחים פח ודופקים עליו עם פטיש ועושים את הצורות ואת הדוגמאות. אחד הדברים האופייניים לחנוכיות מהמאה ה-17 זה אותו המלאך הקטן, אתם רואים למעלה יש מתלה, זה מלאך קטן, דמות נוצרית, אבל הוא שימש תמיד כמתלה לחנוכיה שהיו תולים אותה על הקיר. כאן יש עמודי יכין ובועז שהיו עמודים בבית המקדש, יש פה עץ זית שממנו עשו את השמן, וכאן מנורת המקדש. זה בשביל לנה במיוחד וגם בשבילי,
זאת חנוכיה מהמאה ה-18, מרומא, מהעיר רומא. פה רואים גם את העמודים של בועז ויכין, שכל אחד עשה אותם בצורה טיפת אחרת, אבל הרעיון אותו דבר, ופה סמל של או רופא, או רוקח, או כימאי. זאת אומרת, זה היה שייך לאחד מבעלי המקצוע שקרובים אלינו, וזאת החנוכיה המשפחתית שלו. דבר מעניין בסמל הזה, אם קצת חקרתי את הנושא, יש סמל שנקרא מטה הרמס, שהוא עם נחש אחד, כמו סמל של חיל הרפואה למשל, ויש סמל של מטה עם שני נחשים. שני נחשים זה מטה הרמס, שהוא היה למעשה שליח האלים והוא היה אמור לרפא. נחש אחד זה אסקלפיוס. אסקלפיוס היה אל הרפואה, והסמל שלו הוא הסמל הנכון, זאת אומרת, בחיל הרפואה שמו את הסמל הנכון, בארצות הברית שמו את הסמל של הרמס, שהוא לא הסמל הנכון של הרפואה למעשה, שאליה התכוונו הרומאים. כאן זאת חנוכיה איטלקית מהמאה ה-18, גם כן מאוד מעניינת. כאן יש מין מגן של אביר, זאת אומרת, היו יהודים שהיו גרים תחת חסותם של אבירים שהגנו עליהם ושמרו עליהם, והיהודים תמורת זאת עשו כל מיני עבודות בשבילהם, למשל לגבות את החובות מהאנשים שלהם, מהאריסים שעבדו בשדות של הנסיך של האביר. אז סמל האביר הוא הסמל של אותו אביר שהגן עליהם, ובפנים יש את סמל המשפחה של היהודי, פה רואים אריה, עם כתר משולש עם 3 צ'ופצ'יקים, ופה יש איזה מין כלי עבודה, יכול להיות שזה בשביל לקצור את התפוח. כאן הבאתי לכם דוגמה של מספר סמלים של משפחות איטלקיות. באיטליה בעיקרון היו משפחות מאוד מכובדות, ולמשפחות מכובדות יש סמל משפחה. פה אפשר לראות שהסמלים הם מאוד מאוד דומים, וכל אחד זה של משפחה אחרת. למשל, פה זה קסטלנואבו, פה זה של משפחת דיקאבה, וזה שתי סמלים בדיוק אותו דבר. פה אתם רואים יש תוספת של שעורה שהוא מחזיק ביד, אז זה משפחה אחרת, וזה של משפחת דיסני, פה כבר רואים מגן דוד. בעיקרון יכולים להיות סמלים שלכל אחד, סמלים זהים עם בעלי משפחה שונים. כאן אני מגיע כבר לקיסרות האוסטרו-הונגרית, זה חנוכיה שאני קורא לה חנוkiית מיליטריה, חנוכיה שמבוססת על פריטים שהיו פריטים צבאיים. זה מצבא פרוסיה מהמאה ה-18, פה אתם רואים את סמל היחידה, פה אתם רואים את האריה, את הנשר הדו-ראשי, פה אתם רואים פצצות, ופה את החרב, ופה יש עוד רימון פצצה. זה נעשה מכסדה של קצינים. הכסדה הזאת, לקחו אותה, אישרו אותה, הדביקו לו פה מסביב את המסגרת הזאת, שמו לה בזיחים של שמן, פה היה חור בשביל השמש, אבל השמש הלך לאיבוד. פה שמו סמל של צדף, צדף הוא אחד המוטיבים ברנסנס שמראה התחדשות. והיהודים השתמשו בו גם כי ברגע שהם קיבלו זכויות, הם הרגישו שהם מתחדשים. כאן אתם רואים כתר, ובגדול זה חנוכיה של, ופה אתם רואים את עץ הזית עם זיתים, קשה לראות כי הם קטנים. כאמור, זאת חנוכיה של כסדה של קצינים, ויש חנוכיה שנעשתה מכסדה של לוחמים, לא של קצינים, זה נראה קצת אחרת, אתם רואים פה הסמל של היחידה, זה חנוכיה הרבה יותר שבירה ודקה, פה אתם רואים את הבזיחים, שם הם היו יצוקים, פה הם רקועים, וזאת חנוכיה צבאית לכל דבר. זאת חנוכיה מאוד, מאוד עתיקה, בערך מהמאה ה-15-16, אתם יכולים לראות פה את הדמויות, פה זה דמות של מסקרון, שזה מין שט כזה, פה אתם רואים שני נשים חשופות חזה, פה ופה חשופות חזה, ופה יש את המלאכים הקטנים, פה למעלה אתם יכולים לראות את הכובע של הקרדינל, ששמתי לכם פה דוגמה, שתראו, כך נראה כובע של קרדינל, עם מספר שונה של קשרים, זה תלוי מי היה קרדינל, פה אתם רואים יש הרבה פחות קשרים, זה קרדינל אחר, או אפיפיור. פה יש את הסמל, שלפעמים הוא היה סמל של המשפחה היהודית,
ולפעמים הוא היה סמל של האפיפיור. פה אתם רואים, זה סמל של האפיפיור קראצ'י אגוסטינו מ-1557. כנראה האפיפיור שעשה טוב עם היהודים, אז הם לקחו חפץ שנושא את הסמל שלו. זאת חנוכיה מהמאה ה-18 מהולנד. רוב החנוכיות, כמעט כולם מהולנד, הן רקועות. יש עליהן מוטיבים מאוד אופייניים של לבבות, צבעונים, טיוליפס. מה שקורה זה שהבורסה הראשונה שבאמת הייתה בורסה, היא בורסת הצבעונים, הפקעות של הצבעונים. לא בורסת ניירות ערך, כמו שאנחנו חושבים היום, אלא מהמאה ה-16 התחילו להביא פקעות של צבעונים מטורקיה לאירופה. בהולנד זה קיבל נפח גדול מאוד, ואנחנו יודעים שהולנד היום מתברכת בצבעונים שפורחים, ושמים אותם גם על מנורות החנוכה שלהם. פה אנחנו יכולים לראות את כד השמן. אוי, לא נורא. כאן הבאתי לכם דוגמה של חנוכיות איטלקיות. אני אדבר אולי בשתי מילים רק על הדפוס. אנחנו יודעים שמכונות הדפוס פותחו במאה ה-15 על ידי יוהאן גוטנברג בהולנד, והם עברו במאה ה-15 ו-16 לאיטליה. ובאיטליה, ברגע שהקימו בתי דפוס, אז היהודים יכלו להתחיל ולהפיק ספרי קודש, תנ"ך, גמרא, כל מה שצריך. עכשיו, מי שהפיק אותם זה בתי דפוס יהודיים, ולבתי הדפוס היהודיים היה סמל. אתם רואים, זה הסמל של בית הדפוס היהודי. למה אתה זז? זה סמל של בית הדפוס היהודי. רואים שיש להם אלמנטים נוצרים לגמרי, מלאכים, והם לא התביישו בזה. את הסמל הזה היו שמים על כל ספר, בכריכה שלו, כשפותחים את הספר, אז היו שמים את הסמל של בית הדפוס. עכשיו, מה שמעניין זה שבתי הדפוס, המשפחות שלהם עשו חנוכיות, שהצורה הכללית שלהם דומה לצורה של הסמל של בית הדפוס. זאת חנוכיה של משפחת פורה, שהם היו מאוד ידועים בבית דפוס שלהם, הדפיסו המון באיטליה. אחת הבעיות שקרו זה ברגע שהנוצרים ראו שהיהודים מדפיסים הרבה ספרים, ואנשים לומדים לקרוא, והכנסייה מרגישה שהיא מאבדת את הכוח שלה, ואת האחיזה שלה בציבור, הם התחילו לסגור את הבתי דפוס, והתחילו לשרוף את הספרים, והיהודים היו צריכים לרדת למחתרת. אז זאת חנוכיה של משפחת פורה, שהייתה משפחת מדפיסים מפירנצה, ואחרי זה הם עברו לוונציה, וזאת של משפחת בנבנישתי. רואים פה את הסמל של משפחת בנבנישתי. עברנו לעיראק. בעיראק המוטיב הידוע זה חמסות, ועל החמסות כתוב בן פורת יוסף, חנוכיות מאוד גדולות. החנוכיה הזאת היא יותר מחצי מטר אורך ו40 סנטימטר גובה, מאוד, מאוד גדולה. זאת חנוכיה שקראתי לה יום הולדת, כי עשו אותה בעשור למדינת ישראל. חנוכיות האלה מאוד נדירות, לא יודע למה, עשו מעט מאוד כאלה. ורואים פה את דגל ישראל, ואת מדינת ישראל במתכונת של לפני 67. זאת חנוכיה מעניינת, כיוון שכתוב עליה נעשה ממטבע קודש. הרוב היהודים במזרח אירופה היו גרים בכפרים, וקצת היו גרים בערים, ושהם היו רוצים לנסוע לעיר הגדולה, לעשות עסקים, הם היו באים לרב, הרב היה לוקח מטבע צדקה, מברך את המטבע, הבן אדם היה לו מטבע מכסף, הבן אדם היה נוסע עם המטבע, מה שתקרא דמי מצווה, וזה היה אמור לשמור עליו מכל רע. ברגע שהוא יחזור, הוא היה תורם את המטבע הזה לצדקה. ואז מה שקורה זה שאנשים היו לוקחים את המטבעות האלה שהרבנים בירכו עליהם, וזה נחשב מבורך, היו מכניסים את זה לתוך תערובת של כסף, הטיחו את זה ויצרו מזה כל מיני חפצים. פה יש חנוכיה, יש גם כוסות הבדלה, מגדלי בשמים, שכתוב עליהם נעשה במטבע קודש. אנשים מאוד אוהבים את זה, כי יש על זה כאילו ברכה. כאן יש חנוכיה מעניינת איטלקית, שאפשר לעמוד על כל מיני אלמנטים, אבל מה שהכי חשוב זה, שחקרתי את הנושא, התייעצתי עם פרופסור דורה לישיה, היא פרופסורית יהודית מאוניברסיטת פירנצה, מומחית לפריטי יודאיקה,
ושאלתי אותה מה זה, אז היא אומרת לי, זה חנוכיה של משפחת לוויים. אמרתי לה, איך את יודעת שזה לוויים? יש פה כלבים, כלבי רוח, מה שנקרא באנגלית האונד. אז היא אומרת, כן, כלבים, כלבי רוח, נקראים באיטלקית לוויירי, כמו שכתוב פה, ולוויירי זה היה משפחת לוויים, לכן החנוכיה הזאת של משפחת לוויים. זאת חנוכיות שקראתי להם פיצוץ, כיוון שהיו עושים אותם ממארזים לאבק שריפה. פה אתם רואים, יש מהמאה ה-15-16 היו משתמשים באבק שריפה לכלי נשק, היו שמים את זה בבקבוקון, פלאסק, בשביל שלא ייכנס לחוט, ואת זה, הדברים האלה היו מאוד מאותרים ומאוד חגיגים, לקחו את זה, אתם רואים, יש פה קופסה של אבק שריפה, ויצקו מזה חנוכיה, הדביקו לזה בזיחים, וזה נקרא חנוקיית פריס. למה פריס? כי פה היה הגיבור המיתולוגי פריס, שהיה צריך לקבוע מי מהאלות היו הכי יפה, אתנה או ונוס או אפרודיטה, קיצור סצנה מיתולוגית. זאת כמובן חנוכיה של משפחת כהנים, כי רואים ישר את הסמל של הכהנים. זאת אגב החנוכיה האיטלקית היחידה שקיימת שיש עליה תאריך. על חנוכיות מברונזה ומפליז אין אף פעם תאריך. על חנוכיות כסף יש, כי יש חותמות של כסף. זאת חנוכיה מישראל, חנוkiית בצלאל, שוב אנחנו רואים את הסצנה של בית המקדש. זאת חנוכיה מעניינת, כמו שאתם רואים, יש פה שני צ'ופצ'יקים כאלה שאפשר להוריד אותם, ואז זה מתקפל לדף נייר. זאת חנוכיה ששליחים שהיו הולכים לגולה מארץ ישראל, מפלסטינה, לקבץ נדבות ולהביא צדקות, אז הם היו מקפלים את זה, שמים בתיק, ואז בחנוכה היו פותחים את זה, שמים כוסות זכוכית ומדליקים נרות חנוכה. זאת, את החנוכיה הזאת ראינו. יש חנוכיות כמובן עם מוטיבים איטלקיים כלליים, כמו הדגים האלה, כמו הראש של מדוזה, שהיא דמות מיתולוגית. זאת חנוכיה פולנית, ומה שמעניין בחנוכיות פולניות שהן מאוד גדולות ומאוד כבדות. כנראה שחומרי הגלם, הברונזה והפליז היו מאוד זולים במזרח אירופה, לכן יכלו להרשות לעצמם היהודים שגם לא היו עשירים, לצקת חנוכיות מהחומרים האלה, חנוכיות גדולות וכבדות. יהודים עשירים כמובן עשו את החנוכיות שלהם מכסף, ולפעמים גם מצופות זהב. זאת החנוכיה מסוף המאה ה-19, בסביבות 1870, שפתחו את תעלת סואץ במצרים, אז לקחו דמויות מתולדות המצרים, אנחנו רואים פה דמות מיתולוגית מצרית, ושמו אותה על גבי חנוכיה. זאת התרומה של הנצרות לחנוכיות, פה זה חנוכיה של אליהו הנביא, שהוא מאכיל בלחם הקודש את העורבים. וזאת חנוכיה איטלקית, כנראה מהמאה ה-18, יש חנוכיה דומה שאומרים שהיא הולנדית, אותו דבר גם מהמאה ה-17, פה יש צדף, שזה ההתחדשות, וכאמור מהנצרות, לנו אין מוטיב של אליהו שהוא מאכיל עורבים מהתנ"ך. זאת חנוכיה איטלקית, אתם רואים זה מברונזה, והיא מצופה זהב בחלק מהאזורים שלה, יש פה את הכובע של הקרדינל, יש פה נשר דו-ראשי, ומה שמעניין בה, שגם גוף החנוכיה הוא נשר דו-ראשי, וגם הסמל של המשפחה שאתם רואים פה באמצע, הוא גם נשר דו-ראשי, זאת אומרת, גם החנוכיה וגם הסמל של המשפחה, באו לידי ביטוי בתוך אותה חנוכיה. אז חנוכיה נוספת שמייצגת כהנים, אני לא הייתי עולה על זה בחיים, אבל פרופסור בן פורת, כאמור מאיטליה, העירה את עיניי. כאן למעשה רואים סתם עריות, ועריות כאלה יש הרבה מאוד במוטיבים של חנוכיות או בכלל. אבל פה הן לובשות מצנפת, והמצנפת הזאת זה המצנפת של הכהן הגדול. לכן זה חנוכיה של משפחת כהנים. הבאתי לכם מספר דוגמאות לכיתובים או פסוקים שרשומים על מנורות החנוכה, בדרך כלל זה היה דמויות ומוטיבים, אבל גם היו פסוקים, כאן כתוב להודות, להלל לשמך הגדול, כאן כתוב כי נר, מצווה ותורה אור, זה בדרך כלל בחנוכיות מצפון
צפון אפריקה וחנוכיות מאיטליה, אתם רואים גם כאן, כינר, מצווה ותורה אור. כאן כאמור נעשה ממטבע הקודש. דבר מוזר שלא הצלחתי לתהות על קנקנו, זה חנוכיה מרוקאית מהעיר טטואן, מצטער שלא רואים, אבל פה כתוב ברוך אתה בבואך, וברוך אתה בצאתך, שזה בדרך כלל מה שמוטיבים של חג הסוכות. אז יכול להיות שהם בחג הסוכות התחילו לחלום, בחג הסוכות חלמו כבר על חנוכה, אז עשו חנוכיה שמכילה את המוטיבים האלה. בשנים האחרונות כמובן יש חנוכיות יותר מודרניות, זאת חנוכיה שמייצגת את פסל החירות האמריקאי, ומתחת לכל דמות יש דמות יהודית, אחד מהם זה משה רבנו, בר כוכבא, כהן גדול, זאת אומרת כל הדמויות האלה, למרות שהם אמריקאים, פסל החירות שהוא צרפתי, אז יש עליהם את השמות של האישים היהודיים. כאן יש חנוכיה של פעמון החירות, גם אמריקאית. זהו. כאן, מכיוון שהיה לי משעמם, היה לי המון זמן פנוי, אז כתבתי ספר. זה ספר שמתאר את התהליך של האיסוף של האוסף שלנו של מנורות החנוכה. כתבתי בו כל מיני תובנות שלמדתי בדרך, כל מיני אנשים מעניינים שפגשתי, זה פשוט עולם מדהים, גם הסוחרים של היהודאיקה, גם יהודים ואספנים ברחבי העולם, יש סיפורים באמת שנהניתי מהם, וחשבתי שחשוב לתעד אותם לדורות הבאים. זהו, את הספר הזה שלחתי לכל המוזיאונים בעולם, וגם שמתי אותו במוזיאונים בארץ, שאפשר לקנות אותם במוזיאון. מי שרוצה אני יכול גם למכור לו, אבל אני לא עושה פרסומת. ודבר אחרון חביב, כיוון שאני מאוד מאוד אוהב חנוכיות, החלטתי לעשות חנוכיה בעצמי. זאת אומרת, זאת חנוכיה שאני הצבתי אותה, פה כתוב מי כמוך באלוהים השם, מי כמוך נדר בקודש, כאן שמתי סביבון, מגן דוד, כאן זה סמל האוסף שלנו, כמו שאתם רואים, ג'וזף לומניצקי, או ג'וזף ליכטנברג, שם הקודם, וזה סצנה של מלחמת החשמונאים, רואים פה את אלעזר הכהן, אלעזר החשמונאי, דוקר את הפיל. זהו, זה בגדול מה שיש לי לומר עד כה. יש לי גם ביוטיוב מצגת ויש לי אתר, מי שאוהב להסתכל על חנוכיות, אני אוכל להשאיר לאילן את הפרטים, ומי שיש לו שאלות, אשמח לענות ואשמח לעזור בכל דבר. זהו, תודה רבה. איזה יופי, ממש מעניין, ואני אנצל את הזכות שלי בתור המנחה ואשאל כמה שאלות. בסדר, איך אני מעיף את זה שלא יפריע לנו המצגת? ככה, נכון? אתה יכול לעשות סטופ שייר, זה בדרך כלל, הנה, מעולה. סטופ שייר. כן. אם לא כתוב, אמרת שרק על חלק מהחנוכיות כתוב התאריך של הייצור, איך מתארכים? אוי, כואב, דבר כואב מאוד. בברונזה זה מאוד מאוד בעייתי, וזה בסוף עניין של ניסיון. זאת אומרת, אתה צריך לקנות הרבה מאוד דברים וליפול ולקנות זיופים, עד שאתה מצליח להבין אם החנוכיה אמיתית או לא. היום אני כבר עובד על שיטות אנליטיות, זאת אומרת, אני עושה איזו עבודה עם אוניברסיטת אריאל, ואני עושה אנליזה למתכות, ומנסה לראות אם יש שם אלמנטים יותר ישנים, אלמנטים פחות ישנים, אבל בהתחלה שהתחלתי, אמרתי, איך אני אדע אם זה באמת אמיתי או לא? ואז פניתי למוזיאון גדול בירושלים, ושאלתי אותם, יש לכם אולי מומחים שאני יכול ללמוד מהם? אז הם אמרו לי, אנחנו לא, אבל יש איזה סוחר, הם ישר שלחו אותי לסוחר שכנראה עובד איתם, היו בקשרי מסחר, ואז אמרתי, יש מוזיאון איטלקי בירושלים. פניתי למוזיאון האיטלקי בירושלים, אמרתי, מי המומחה שלכם? נתנו לי שם של איזה בחור, שנשמע לי בחור טוב, הלכתי אליו עד שהצלחתי להגיע אליו, הראיתי לו 5 חנוכיות הראשונות שקניתי איטלקיות, שכל אחד אמר לי סיפור אחר, מאיזה שנה הם, אחד אמרו לי 117, השני 19, 18, אחד אמר לי מזויפת, בקיצור, הלכתי אליו, הסתכל עם זכוכית מגדלת כזאת של יהלומנים, הוא היה יהלומן, אז הוא עשה את עצמו מסתכל, וסידר לי את החנוכיות לפי הסדר, אמר זה 117, 18, 19, מצוין.
אמרתי, אוקיי, אבל אני לא יכול לסמוך על מקור אחד. אז לקחתי את החנוכיות ונסעתי לאיטליה. שם נפגשתי עם בן אדם שהוא עושה רסטורציה לפריטי רנסנס, זאת אומרת, הוא לא יהודי בכלל, הוא בן אדם אה, כללי, נוצרי, ושאלתי אותו, מה אתה אומר על הפריטים האלה? הרי פריטים יצוקים זה אותו דבר, נוצרים, יהודים, זה הכל אותו טכנולוגיות. אז הוא סידר לי את החנוכיות בצורה אחרת לגמרי, מה שהוא אמר 117, הוא אמר חדש, מה שהוא אמר זה, מה זה, קיצור, לא יצאתי מזה. אחרי זה פניתי לסוחר ברומא, יש איזה סוחר גדול, יש חנות אחת גדולה ליהודייקה, משפחת דיקסטרו, והיה בחור מאוד נחמד, באתי אליו גם כן עם חנוכיות, אותו דבר, כל אחד אמר משהו אחר, בקיצור הבנתי שאין מה לעשות, צריך ללמוד לבד. התחלתי ללמוד לבד, זה קשה מאוד, הספנים לא מוכנים לגלות לך, סוחרים הם כולם רמאים, 99% וואו. ממה שמוכרים בשוק היום של העתיקות הם זיופים. זה פשוט נורא, אין כמעט דברים מקוריים. כשהתחלתי לאסוף פריטים, אמרתי, אני רוצה דווקא מאיטליה, אז הלכתי ליחזקאל טופורוביץ', זיכרונו לברכה, נפטר לפני שנתיים, הוא היה גדול סוחרי היהודייקה של המאה ה-20, הוא קנה עבור מיליונרים ומיליארדרים את כל האוספים הגדולים, הוא הביא להם את הפריטים, והוא היה מומחה גדול. אז אמרתי לו, תשמע יחזקאל, אני רוצה לאסוף חנוכיות איטלקיות, אז הוא הסתכל עליי, הוא אמר לי, אני בקריירה שלי מצאתי פחות מ10 חנוכיות איטלקיות, והוא היה 60 שנה סוחר, אז הוא אומר לי, מה אתה תאסוף? בסופו של דבר יש לי כיום יותר מ100 חנוכיות איטלקיות. זאת אומרת, נפלתי הרבה פעמים, מצאתי הרבה זיופים, אבל בסוף זה אומר שאתה יכול, כשבאתי לאיטליה, אמרתי לסוחר, איפה אני יכול לקנות חנוכיה איטלקית אמיתית עתיקה? אז הוא אומר לי, תיקח פטיש, תלך למוזיאון, תשבור את הזכוכית ותיקח, אין מקום אחר. אז ככה זה, יש דברים שקשורים לפטינה של החנוכיה, אתה יכול לראות אם היא חלקה או שיש לה זיזים חדים. בחנוכיות פולניות יש ברגים. הברגים העתיקים הם לא אחידים, בגלל שהם עבודה מאוד גסה. הברגים היותר חדשים עשויים במכונות, אז הם מאוד מאוד אחידים ומאוד מאוד דקים. זאת אומרת, יש המון המון דברים שבעזרתם אפשר לדעת לזהות, אבל כמובן שזה לא 100%. מה שקרה זה שבסוף המאה ה-20, שהחומות נפלו במזרח אירופה, באו טובי הזייפנים מישראל לפולין ולרוסיה, והיו שם הרבה אנשים מובטלים, אז הם לקחו אותם, והם אומנים עצומים, הרוסים שעבדו שם עשו חנוכיות מכסף, שנראות יותר טוב מהחנוכיות המקוריות, ושאי אפשר לזהות שהן אמיתיות או חדשות, והם כמובן יודעים לזייף גם את החותמות. בקיצור, עולם מורכב וכואב. טוב, אבל זה מעניין, אתה כבר לא יכול להיות גמלאי משועמם, ממש לא. אני לא אמות משועמם, אני בטוח. רגע, עוד שאלה, איפה בעצם ייצרו את החנוכיות? מי ייצר אותם? כי אנחנו רואים הרבה מוטיבים נוצריים מקומיים, אז זה היה בתי מלאכה מקומיים, או שזה היו יהודים שייצרו? איך זה... שאלה טובה, בשנים הראשונות, במאות הראשונות, מאז שהתחילו לצקת חנוכיות, אז היו עושים את זה בבתי יציקה נוצרים, ליהודים לא הייתה גישה לדברים האלה, לאחר מכן הם קיבלו זכויות, אז הם קיבלו בהולנד זכויות, אז הם התחילו לייצר, אז חנוכיות שהם מוטיבים יהודיים, בדרך כלל ייצרו אותם יהודים, לא ייצרו אותם נוצרים. יש חנוכיות כאלה, אבל היום שהן מזויפות, ששולחים אותם לסין או להודו ועושים אותם, ואז אתה רואה שהם עושים טעויות בעברית, הם הרי לא יודעים לכתוב, הם מדפיסים את זה כאילו זה ציורים, והם מתבלבלים, אז אתה יכול לזהות שזה ככה, אבל מהמאה ה-17-18 באיטליה, היהודים כבר קיבלו אפשרות לעסוק בצורפות ולעשות דברים מכסף. בדבר מעניין בפולין הרי היו 3 מיליון יהודים בערב מלחמת העולם השנייה, בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, כמעט כל בתי העבודה לעבודות נחושת היו של יהודים, גם הנוצרים קנו הכל מיהודים. אז יש מלא פמוטים בשוק, אין סוף פמוטים, ועל כולם כתוב שמות של יהודים, כי היהודים היו בעלים של הבתי
חרושת. אז כל אחד אומר, החנוכיה הזאת היא פולנית שיהודית. אבל יש חנוכיות מעט מאוד חנוכיות שבאמת מנחושת שהן יהודיות, שיש עליהן מגן דוד או אריה, כמו שהאריות של הסמלים היהודיים. אז כמובן הכל היה לפי היכולת. בתימן עשו מאבן, אז זה בטח יהודים עשו, ישבו על הרצפה וישיבה מזרחית וחרטו באבנים. וואו. מאיפה התפתח המנהג של לשים חנוכיה בחוץ? נגיד, או פרסום שזה רק הנס, פרסום הנס, המצווה היא לפרסם את הנס, ומלכתחילה היו אמורים לשים את זה בחוץ. מה שקרה זה שברבות השנים התחילו לרדוף את היהודים, והם לא רצו סמלים יהודיים, אז הם לא רצו לשים את זה בחוץ. שיראו שזה הם, אז היו שמים את זה בפנים, על יד הדלת, אבל בתוך הפנים של הבית. וכמובן שהחנוכיות היו יכולות לגרום לשריפה, זאת אומרת, היו הרבה אלמנטים עניינים. למה צריך להיזהר, כן, אבל בגדול זה צריך להיות בחוץ. אתם הולכים היום בבני ברק, בירושלים, בכל מיני מקומות, שמים אקווריומים, ובהם רואים את החנוכיות. וואי, ממש מעניין. מה אפשר ללמוד מנהג שאנחנו רובנו לא מתייחסים אליו, וזה בתור יצירת אומנות, זה מדהים. זה כמו במוזיאון, כשאת הולכת למוזיאון לבד, בלי מדריך, את יכולה לראות את כל הציורים, את יוצאת החוצה ואתה אומר, מה ראיתי? אם אתה הולך עם מדריך, אתה מסתכל אפילו על ציור אחד או שניים, והוא נותן לך את כל ההיבטים, אתה יוצא משם כאילו ראית משהו. ככה זה בכל דבר. מעניין ממש. רגע, בוא נראה אם יש שאלות בצ'אט. יש לך מלא תודות בצ'אט? תודה רבה, לא אני גם רואה תודה לכם שאני יכול להראות לכם, אחת הבעיות הגדולות של אספנים, זה שהם לא מראים את האוסף שלהם, זה יושב בבית, אתה לא יכול להביא אנשים, כי אשתי תזרוק אותי מהחלון, אז חברים, משפחה קצת באים, אז זו הזדמנות לחלוק עם אנשים את האוסף, בשביל זה גם הקמתי את האתר שלי וגם מצגת ביוטיוב, כי את יודעת לשתף. מעולה, תשלח לי את הקישור ואני אשלח אותו לחברים במצגת, פה. אני אשלח לך את המצגת? כן, למה לא? לא, בשמחה. 2 שקלים, בסדר. רגע, חנן, אתה רוצה כן, לתת לאנשים לשאול? בוודאי. אם את גמרת לשאול, אני אתן גם כן, זהו, אני מי כל פעם שפחות היה לי פריבילג. איזה יש שאלה. כאלה שהם לא פריבילגיים, אז ניתן גם להם. אז המיקרופונים פתוחים. בואו נתחיל עם מלי. מלי. ההרצאה שלך הייתה מרתקת, האיש אני לא רואה אותו, אבל אתה תסדר עוד רגע, נכון חנן? מכירה אותך כבר בעניין הזה? ההרצאה הייתה מרתקת, אבל ממש. מה שאני רוצה לדעת, קודם כל, אם אני